בתקופה בה נדרש תהליך של שינוי, השאיפה היא להדוות את הדרך לפיתוח תהליכי למידה ושיטות הוראה. מקומה של הקתדרה הינו ביצירה של מפת דרכים אחרת באקדמיה. הקתדרה להשכלה אקדמית בעידן דיגיטלי על שם יאנוש קורצ'אק שוקדת על פיתוח ואימוץ שיטות פדגוגיות חדשניות באקדמיה, הובלה של מתווה ישים וממוקד מול האתגרים בתהליכי הלימוד האקדמיים, אימוץ טכנולוגיות למידה עדכניות, שימוש בחינה והערכה של מרחבי למידה חדשניים. הקתדרה הינה הגוף הראשון מסוגו בישראל, אשר מתמקד בהובלת שינוי העולם האקדמי לקראת העשור השלישי של המאה ה-21. אז מה היה לנו השנה? הקתון, מפגש הפתיחה, קיק-אוף, בהשתתפות מגוון בעלי עניין, הנהלה, סגל אקדמי, סגל מנהלי וסטודנטים. המפגש עורר את המודעות לצורך בהתחדשות של תהליכי הוראה ולמידה וגיבש רעיונות הנוגעים לשינוי הנדרש לעתיד האקדמיה לקראת העשור השלישי של המאה ה-21. אירוע ההשקה, במסגרתו התארחו ודיברו פרופסור יורם הרפז, שהאיר בתובנות מספרו החדש כיצד לתכנן סביבה חינוכית בשישה צעדים. דוקטור חיים שפירה, שהרצה על תפילותיהם של אלה שאינם נענים. הצייר והסופר מר יצחק בלפר, אחרון הניצולים מבית היתומים של יאנוש קורצ'אק, שסיפר על משנתו החינוכית של קורצ'אק. תכנון קורס בגישת תוצרי למידה, שנת תשע"ט, הוכרזה כשנת ההשקה לאימוץ התפיסה לתכנון קורס על בסיס תוצרי למידה. הובילו את הפרויקט נאמני ההוראה שמייצגים את בתי הספר השונים בשיתוף עם הדיקנים והסגל האקדמי ואגף מערכות מידע. קולות קוראים, במטרה לעודד חברי סגל בפיתוח יוזמות חדשניות בלמידה, הוציאה קתדרה קול קורא, שבו זכו ארבעה פרויקטים שהתקיימו בסמסטר ב' תשע"ט. חממת אדטק, קורס אקדמי שנועד להציג לסטודנטים בעיות איתן מתמודדים באקדמיה, ובמסגרתו הסטודנטים מפתחים פתרונות להקמת מיזמים שישנו את פני האקדמיה. הקתדרה להשכלה אקדמית בעידן דיגיטלי על שם יאנוש קורצ'אק מאחלת לכולם שנת לימודים פוריה ומוצלחת.